ועכשיו נסתובב ונצא לביקור קצר בבית של שמעון ריקלין, הטוויטר. הציוץ היומי שמעון בורשטיין מסתכל על התמונות מסוריה ומבין את האמת הפשוטה. ב-1915, ב-1942, ב-2018 זה אף פעם לא היה עניין של חיי אדם. תמיד עניין של אינטרסים בינלאומיים. ככה בבואנו ליום השואה נזכור שדם הוא זול עבור כולם חוץ מעבור הקורבנות. כן, ובסוף כן. מילים בסלע. ובגלל זה אנחנו צריכים שיהיו לנו... אני מאוד אוהב את הציוץ הזה. כן. תסביר. זה מילים לא בסלע, זה בעיניי ציוץ חמור מאוד. למה? שמראה את התופעה בעיניי המבישה והנלוזה, שלוקחת את השואה ומשווה אותה לאירועים חמורים אחרים, ויש אירועים חמורים ב-2018, ויש אירועים חמורים במקומות אחרים, בעיניי, כיהודי וכאדם בכדור הארץ, השואה היא מקרה יחיד במינו ויוצא דופן. וכל הניסיונות בעיניי לקחת את השואה ולשים אותה על רצף... סליחה? אתה חושב שזה מה שקורה פה? זה מה שקרה פה, זה הציוץ. לא הבנת אותה. סימון, אני הבנתי מצוין. הוא אמר שב-2018 זה בדיוק מיידד את האמירה שבסוריה קורית שואה. לא קורית בסוריה שואה. קורה שם אסון, קורה טבח של ילדים, קורים דברים חמורים מאוד. אני הרגשתי... זו לא שואה. שמעון, אני חושבת... זה לא שלהרגיש, תקראי. לא, אני חושבת שהוא מדבר על זה שבאמת בסופו של דבר בן אדם צריך להגן על עצמו, בגלל שאף אחד חוץ מאולי שיהיה לך קצת עצוב. שהשם ילחם עליי, אם אני חושב שאין פה השוואה לכל הדברים. אני הבנתי את זה כמו עירית. אני הבנתי אחרת. אגב, הוא היה יכול להוסיף פה עוד 4 תאריכים. את שנות ה-80 באפריקה, ושנות ה-90 בבלקן. ומה זה אומר? זה אומר, זה אומר שהעולם תמיד שותק. חלשים נרצחים, והוא שתק כשהיהודים נרצחו, והוא שתק כשהאפריקאים נרצחו, והוא שותק כשסורים נרצחים, והוא ישתוק תמיד. אוקיי? והמסקנה, שתי מסקנות. אחד, זה תהיה חזק. כי אם לא תגן על עצמך, אף אחד לא יגן עליך. ושתיים, שלהיות חזק זה גם אחריות. השואה היא מאורע יוצא... ככה אני מבין את השאלה פשוטה. השואה היא מאורע יוצא דופן בהיסטוריה האנושית? היא מאורע... תענה לי! מלחמת העולם הראשונה היא מאורע יוצא דופן בהיסטוריה האנושית. למה אתה לא עונה? אז תענה לי גם אתה. אני עונה לך, מלחמת העולם הראשונה? כן. לא. כי הייתה מלחמת העולם השנייה? לא. אני שואל אותך שוב, תנסה, האם השואה היא מאורע יוצא דופן? לא, היא לא. הבנתי, זה הסיפור. ריקלין, תן לי. זה הסיפור. לא, זה לא הסיפור. לא, הסיפור הוא שאתה מכחיש את העובדה של שואות עמים בעולם, חוץ מהיהודים שהתנגנו להם. אני לא מכחיש כלום. אני לא מכחיש כלום. תתבייש. מי השמידו? איזה עמים השמידו? את התזמנים, את הבוריג'ינים, את השמידו. השמידו והכניסו אותם לתא. אוקיי.